the 8th to Rotary Bar, Alephia, Tavshin, Summer Hay. Ceremony for the relating of the slaughterers of Israel's rights, female trader in Israel. אבקש מהקהל לעמוד. הורדת הדגל לחצי התורן, מר אלדד חייט. בפלאק ובחלוסות כהנר, ירדת חייט. דקת דומיה. אין סקפה. נולד בהולנד ב-29
ב-22.07.1971 נפל בפעילות מבצעית במחסום סופה, ב-28.12.2000, בן 29 במותו. יונתן רומן, שורן מניוס אמפינו, חבור לעינינו, 22. דור וחבלה שבוצעו כנגד מדינת ישראל, אמנון דורי, קורנלוס, פרח ביסט, מרדכי, סחייבס סרודר, שירה, סחייבס סרודר, ראיה, סחייבס סרודר, אברהם יצחק, סחייבס סרודר, חמדה, סחייבס סרודר, עופר זינגר, ידידה, צוברה. של הטובים בבניה
ניכר בכל תחומי החיים, הבניין והעשייה. דמות הנופלים, פניהם הצעירות תמיד. פועלם ונסיבות מותם חיים תמיד בליבנו. בכל מעשינו ומחשבותינו הם בני לוויה תמידים. הם שווים ומזכירים את האחריות המוטלת עלינו להבטיח את קיומה, את שלומה ואת ביטחונה של מדינת ישראל ולבנות בה חברה, חיים ותרבות הראויים לגודל קורבנם. גם לאחר 57 שנות עצמאות, לא תמה הלחימה על קיומה של מדינה יהודית עצמאית בארץ הזאת. גם השנה ידענו שכול ומוות. זכר רעינו שנפלו הם צוואת עשייה לכולנו. צה"ל, על מפקדיו וחייליו, ימשיך להילחם ללא לאות, ככל שידרש, לחימה שאין צודקת ממנה, להבטיח את קיומו של עם ישראל בארצו. ביום הזיכרון מרכין צה"ל את דגליו באהבה ובכאב, מצדיע לזכרם של חבריו שנפלו, מחבק בחום את בני המשפחות השכולות, ונושא יחד עמם תפילה, כי שורת הנופלים לא תארך עוד. יהי זכר הנופלים ברוך. על החתום משה יעלון, רב אלוף, ראש המטה הכללי. קבינט, בשם... הייתי גדלת, אבל פה כל כזור עבדו לקדרים ואני אצאה לי שם עושה. הנסיך הקטן, מילים ג'ונתן גפן, לחן שם טוב לוי, בביצוע ילדי שגרירות ישראל.
אחים ונתן, קיבים, רבקה, יצאו, תלמידי כיתות א' ב'. Thank you.
רק ממקום שאפשר לי לתת שיר וחיוך ורגליים ירקות ויד מיודדת ולב מרמת ומה אבקש לך עוד? מה אברך לו במבורך זה הילד האל הרע מה אברך לו במבורך זה הילד האל הרע הנער הזה עכשיו נבלה לא עוד יברכו לא עוד יבואה אלוהים Thank you.
מסדר מופלים, מילים חיים חפר, תלמידי כיתה זין. Amen.
Oh, no, God, keep
Thank you.